Kusamomo. Kusamo. Kusomo kusamoy. Lady Gaga. Lady Gaga. Lady Gaga. Lady Boy. Pocket. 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 Rak pocket. באת, את דווקא אחרי הגולדסטאר הזה. באת. באת. פיל. טיל. פיל? טיל. טיל שהוא על טיל. פוט מסאז'. פוטבול. פוט מסאז'. סיאו דיקה. יגאל הדיקה. יגאל הדיקה. הוא היה עושה מה זה? הדיקה. הייתי גס. הייתי גס. איך לימדתי אותך? יותר אינטימי. יפה, יותר. סוואדיקה.